קדמוי מפן טורן. כמו שהשם של הקבוצה אומר, אנחנו אוהבים לרוץ ובכיף. אחד הדברים החשובים לשמור עליו בשביל שנמשיך לרוץ ובכיף זה לא להיפצע. ואחד הדברים שעוזר לנו בזה זה מתיחות בסוף הריצה, מתיחות סטטיות בסוף הריצה. אני אדגים עכשיו מספר מתיחות, יש עוד הרבה אפשרויות ווריאציות. זה מתיחות שאני אישית אוהב לעשות בסוף הריצות שלי. אז בואו נתחיל. דבר ראשון, מתיחה ראשונה להמסטרינג, שריר פה מאחורה, להרים את הרגל על מדרגה גבוהה. חשוב שהרגל תהיה ישרה, זה הדבר הכי חשוב בכל המתיחה הזאת, ולנסות להגיע כמה שיותר רחוק. אם אתם לא מגיעים לקצה, גם להגיע לפה, זה גם בסדר, ולמתוח. חשוב מאוד מתיחות לעשות 30 שניות, לא יותר וגם לא פחות. זה הזמן האפקטיבי ביותר למתיחות. עכשיו אני אעשה קצת פחות רק בגלל שאני מדגים. לאחר שעשיתם את המתיחה הזאת, מתיחה דומה שיכולה למתוח את אותו שריר זה לשבת על הרצפה בפיסוק, להגיע 30 שניות לרגל ימין, 30 שניות לאמצע, אחרי זה 30 שניות לרגל שמאל, זה יש לה אותו אפקט של המתיחה. השריר הבא שאנחנו נמתח זה שריר התאומים. ניגשים למשהו ישר, אפשר גם קיר, לא חייבים עמוד, שמים את הרגל בזווית ומתקרבים. המתיחה אמורה להיות בשריר הזה. מתיחה דומה למתיחה הזאת זה לעמוד על ספסל או על מדרגה ופשוט להוריד את הרגל, את העקב למטה. אפשר לעשות זה על מדרגות, על ספסלים, מדרכות, כל מיני דברים. השריר הבא שאנחנו רוצים למתוח זה שריר הארבע הראשי, זה השריר הגדול בגוף, ברגליים, ושריר שעובד קשה בריצות ולכן חשוב מאוד למתוח אותו. אחת המתיחות זה לעמוד על רגל אחת, לקחת את העקב אחורה ולמתוח. ככה אתם גם עובדים קצת על שיווי משקל, שזה מאוד מאוד חשוב לריצה. מה שחשוב זה לא להקשיט את הגב אחורה, כי אתם יכולים ליצור לכם בעיה בגב, פשוט גב ישר, אפילו טיפה קדימה, ולמתוח אותו. עוד מתיחה לרגל הזאת, זה לעשות מה שנקרא ישיבת משוכה. אתם רואים ספורטאים בדרך כלל בטלוויזיה עושים את זה. רגל אחת קדימה, רגל אחת מתוחה בזווית, ויורדים לאט לאט לאחור. אתם תרגישו את המתיחה טוב טוב באזור הזה. כמובן שכל מתיחה עושים בשתי הרגליים, פעם ברגל לימין, פעם ברגל שמאל. מתיחה, עוד מתיחה טובה לאזור של הישבנים, זה רגל אחת ישרה, הרגל השנייה עולה מעליה, נוגעת על הרצפה בזווית ישרה וחובקים את הרגל חזק אליכם ומסתכלים לצד של הרגל שלמעלה. אתם תרגישו חזק חזק, תמתחו, את הרגל הזאת מקרבים אליכם, תרגישו טוב טוב את המתיחה פה. כמובן 30 שניות, אלה מתיחות שחשוב לעשות בסוף הריצה. ככה מתחנו את השרירים שעובדים בריצה, את התאומים, את הארבע ראשי, את האמסטרינג מאחורה, את השרירים פה של הטוחס. זהו, תקפידו לעשות מתיחות בסוף כל ריצה עד 30 קילומטר, מעל 30 קילומטר לא לעשות מתיחות. אני מקווה מאוד שתגיעו למרחקים האלה ובינתיים תרוצו בכיף ובהנאה. תודה רבה ונתראה בסרטונים הבאים.